היום אנחנו נדבר על עולם הנדל"ן, על השקעות, מה האלטרנטיבות בהשקעות ומה היתרון בהשקעות נדל"ן. ובסופו של דבר אני אציג לכם את הפתרון שלי. ויש לנו פה גם מתנה למי שישאר עד הסוף, אז שיהיה לכם בהצלחה. אז אני אספר לכם קצת על עצמי. קוטי אליאס, נשוי, אבא לילד קטן, מתגורר בחיפה. עולם הנדל"ן תמיד השפיע עליי, תמיד אהבתי את זה, זה משהו שאני מתעסק בו ב5 שנים האחרונות, ואני פה להראות לכם ולהוכיח לכם שזה אפשרי. קצת על הניסיון העסקי שלי, אני 5 שנים בעולם הנדל"ן, ליוויתי משקיעים גם באתונה, גם בבקו וכמובן גם בקפריסין. בקפריסין עצמו ליווינו ויזמנו 2 פרויקטים של וילות על חוף הים ובניין מגורים בלימסול. משלב רכישת הקרקע עד שלב האכלוס, ליווינו את המשקיעים יד ביד בכל שלב. בנוסף בניתי בשנים האחרונות קשרים עם אדריכלים מקומיים, עורכי דין המובילים בעיר, שכמובן מבחינתי זה must, וכמובן גם קשרים מול העירייה שיעזרו לנו לקדם את הפרויקטים שלנו. אז לפני שאתם נכנסים בכלל לעולם הנדל"ן, בואו נראה מה האופציות שיש לנו. יש לנו להשאיר את הכסף בפקם, שאתם יודעים שזה בדיחה עם האינפלציה שיש היום. יש לנו נדל"ן בישראל, עם כל האייפ שיש, המבצעים הוכיחו את עצמם כלא מתאימים למשקיעים, הרבה עסקאות שבוטלו, זה לא עובד וזה גם לא יעבוד בעתיד. ליצירתיים שביניכם יש גם את עולם הקריפטו, עולם המניות, אבל אתם יודעים, זה כבר למתקדמים. אם הגעתם עד לפה, כמובן אני מאמין שנדל"ן זה ההשקעה היציבה ביותר. ואם אתם שואלים אותי על קפריסין או ישראל, אז כמובן שאני אעדיף את קפריסין, כי יש בה הרבה יותר יתרונות. כמו שאמרתי, השקעת נדל"ן היא השקעה יציבה ביותר, ועכשיו אני אסביר לכם גם למה. הסיבה שאני חושב שנדל"ן תמיד יעלה, כי הנדל"ן שייך לבנקים. הבנקים שולטים בעולם. הם מחליטים מתי הריבית עולה, מתי הריבית יורדת. הם גם מממנים את הנדל"ן יותר מכל דבר אחר. השליטה בידיים שלהם, זה הסיבה שהנדל"ן תמיד יעלה. ככה תייצרו יותר כסף באותה הזדמנות, בעזרת ניסיון יזמי. בעצם לדעת להיכנס לפרויקט, אתם יכולים להשתמש בניסיון קיים, וככה לקבל גישה לעסקאות שלא קיימות בשוק. אוקיי, אז אחרי שהבנו את כל האופציות, ולמה עולם הנדל"ן בעצם ההשקעה הכי יציבה והכי טובה שיש, בואו נשמע באמת למה דווקא קפריסין. סיבה ראשונה, הקרבה. היא נמצאת מרחק 40 דקות מישראל. מבחינתי היא כמו העיר בישראל. אני גר בחיפה, לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש שם שדה תעופה. אני נמצא מבית לבית, שעתיים. הסיבה השנייה, קפריסין בצמיחה מתמדת, הכלכלה שם מאוד מאוד טובה. תעשיות הייטק הכי גדולות כבר עברו ללימסול, וזאת ההזדמנות הכי טובה להיכנס כרגע. סיבה שלישית, כמובן הגירה חיובית. אתם יכולים לראות מדינות כמו פולין, גרמניה, רוסיה, וכמובן ישראל, המון אנשים באים לגור שם. כל שנה מחדש זה רק עולה ועולה. הסיבה הרביעית זה אנטישמיות. אני מסתובב שם ככה כחרדי, ובחיים לא נתקלתי בשום דבר אנטישמי. סיבה חמישית, התיירות שם בשיא. מדינה כל כך קטנה, מעל 4 מיליון תיירים בשנה מגיעים בגלל הים, בגלל השמש, וזה רק עולה ועולה. אחרי שהבנו למה קפריסין, בוא שניה נבין למה לא מדינות אחרות. יש לנו את יוון, שהיא גם מדינה מאוד קרובה לישראל. ביוון אין כבר את התשואות שיש בקפריסין. ויש לנו את דובאי, שכולם מדברים על הנדל"ן בדובאי לאחרונה. בדובאי יש 2 חסרונות. קודם כל, אנחנו במלחמה, אנחנו יודעים מה זה מדינה ערבית, אנחנו יודעים מה יכול לקרות בשנייה אחת במדינה כזאת. דבר שני, היצע עצום, המון פרויקטים חדשים. אני לא רואה שום בידול בין הפרויקטים. יש לנו את ארצות הברית, שהיא לכאורה יד מועדפת לישראלים לרכישות נדל"ן, אבל אנשים לא לוקחים בחשבון שעם בעיה אחת תצטרך לטוס לארצות הברית, זה נוגס לך את כל התשואה, וזה החיסרון הכי גדול. יש לנו גם את גיאורגיה, אבל בגיאורגיה יש לנו בעיה עם התלות הגיאופוליטית שיש במדינות כמו רוסיה ומדינות של ברית המועצות, שזה חיסרון משמעותי למשקיעים. אז עד עכשיו דיברנו יתרונות, חסרונות. בואו נדבר תכלס מה הפוטנציאל הכלכלי שיש לקפריסין להציע. קודם כל, קפריסין היא חלק מהאיחוד האירופי. היא תכף נכנסת להסכם שנגן, שבעצם נותנת אופציה להסתובב בכל מדינות אירופה רק עם תעודת זהות. וקפריסין תהיה חלק מזה ממש בקרוב. סיבה שנייה, מיסוי נוח למשקיעים. המס חברות מאוד נמוך, המס טכנולוגיה הוא מהנמוכות בעולם. זה הסיבה באמת שלימסול היא הפכה למעצמת הייטק. וכמובן, למשקיעים זרים שמגיעים לפתוח שם חברות, מיסוי מאוד אטרקטיבי. דבר השלישי שיש לנו בקפריסין זה אופציה לקחת משכנתא מבנק מקומי. אתם יכולים לראות במלא מדינות שיש הצעות מדהימות להשקעות נדל"ן, אבל בסוף שאתה צריך להביא את כל ההון עצמי מהארץ, אין שום הבדל בין ישראל לחול. ודווקא קפריסין נותנת לך אופציה למנף גם שם ומבנק מקומי, שזה הכי חשוב. וכמובן, בגלל שאנחנו חלק מהאיחוד האירופי, אז אנחנו משתמשים במטבע היורו. כולם יודעים שזה מטבע יציב, מטבע חזק. כרגע גם המטבע קצת נמוך, אנחנו יכולים להיכנס להשקעות ולהרוויח גם מהתנודות של המטבע עצמו. וזה רק לטובתנו. לפני שאנחנו נכנסים לפרויקט עצמו, בואו נדבר שנייה על קפריסין עצמה. קפריסין מחולקת ל3 חלקים. יש את אזור לארנקה,
אזור פאפוס ואזור לימסול. כל אחת עם היתרונות והחסרונות שלה. בלרנקה יש לנו את הנמל תעופה הבינלאומי. שם כל הנחיתות, הכל קורה שם. כל מי שרוצה לבוא לקפריסין, קודם כל נוחת שם. בפאפוס היא עיר מאוד מאוד תיירותית. רוב התיירים מגיעים לשם. ויש לנו כמובן את לימסול, שהיא עיר מאוד טכנולוגית, מאוד מאוד מתקדמת, וכמובן הבנייה כבר מצצת עצמה ובעלייה מזמן. יש לנו שני סיבות למה אנחנו מתמקדים דווקא בלרנקה. יש את ה-Land of Tomorrow, שזה בעצם תוכנית של חידוש של המרינה החדשה בלרנקה, שהיא כבר בבנייה, ותוך כמה שנים היא תהפוך לבעצם המקור הראשון של קפריסין. הסיבה השנייה היא עדיין לא מצאת הפוטנציאל שיש לה, כמו שאנחנו יכולים לראות ממול, את לימסול שכבר עשתה את הקפיצת מדרגה שלה. אז בואו נספר לכם קצת על הפרויקט שלנו. מדובר בריזורט מגורים יוקרתי במרכז לרנקה. 62 יחידות דיור, דירות חדר, דירות 2 חדרים. אז יש לנו בפרויקט אקוסיסטם מושלם עם יתרונות משמעותיים לכל משקיע או לכל מי שרוצה גם לגור בפרויקט. בריאות וכושר, מתחם אימונים פנורמי וציוד פרימיום, עם נוף לבריכה ולהשקיע, פנאי וקהילה, עמדות ברביקיו משולבות פנאי ואירוח שמתאים למשפחה ולחברים, טבע ושלווה, יש לנו שבילי הליכה מוארים, מרכז טניס, זה מה שמשלב בכל הפרויקט הזה, את הטבע. יש לנו פרטיות מוחלטת לכל דירה ודירה, מרפסות ענק וזרימה חכמה. מרפסות מקורות של 14 עד 17 מטר רבוע שמשמשות כהמשך טבעי של הסלון. לפני שניגע במחירים, מאוד מאוד חשוב להבין איך בעצם קונים דירה בקפריסין. כשאתה קונה דירה מקבלן, אתה מחויב במע"מ. ברגע שאתם קונים דירה מקבלן, אתם מחויבים לשלם 19% מע"מ. אצלנו בפרויקט אנחנו נשלם 19% רק על הקרקע, כשעל הבנייה אנחנו לא נשלם מע"מ בכלל, וזה הבשורה שאין בשום פרויקט אחר בכל קפריסין. אז בואו נדבר על עלויות. דירת חדר, שזה בעצם 1+1, חדר פלוס סלון, כמובן עם מרפסות, חנייה ומחסן, תעלה 40,000 יורו פלוס מע"מ בלבד. דירת 2 חדרים וסלון, שזה בעצם דירת 75 מטר, 2 חדרים וסלון, מרפסת, חנייה ומחסן, תעלה 60,000 יורו פלוס מע"מ בלבד. על זה מתווסף לנו עלויות בניית של קבלן בלבד. אנחנו לא מוסיפים שקל אחד יותר ממה שעולה לקבלן המבצע לעשות את הדירה. הקבלן המבצע של הפרויקט היא חברה קבלנית שבונה בקפריסין מעל 20 שנה. אנחנו במיוחד בחרנו קבלן, אתם תוכלו לבדוק ולראות פרויקטים שלו, איך רמת הביצוע, מה הטווחים של המסירה שלו, אם הוא עומד בזמנים, והאם הבנקים בקפריסין באמת עומדים מאחורי קבלן כזה. שזה מבחינתי א' ב' לפני שנכנסים לפרויקט בקפריסין. כלומר, יש לכם פה הזדמנות לקבל דירה במחיר עלות, שזה בעצם 20-30% פחות ממחיר שוק. אחרי שהסברתי לכם איך הולך התשלומים, אני רוצה להדגיש עוד שני דברים חשובים. אחד, אתם משלמים על עלות קבלן בלבד, לפי אבני דרך של התקדמות הפרויקט. זאת אומרת, אתם לא משלמים אם אתם לא רואים באמת שהפרויקט מתקדם, שלד, גמרים ואכלוס. דבר שני, שיש לנו אופציה לקבל משכנתה על 50% מערך הנכס. אז איך יעבוד מבנה התשלום? בשביל להבטיח את הנכס, יש לנו דמי הרשמה של 1,500 יורו. בנוסף, יש לנו את החלק של ההון הראשוני, שזה בעצם 40,000 יורו פלוס מע"מ לדירת חדר, ו-48,000 יורו פלוס מע"מ לדירת 2 חדרים. כמובן שהכסף הזה יהיה בנאמנות עד שיש לכם הערת אזהרה בטאבו, שזה משהו מאוד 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 חשוב, שהכסף שלכם מוגן לאורך כל הדרך. החלק השלישי, שזה בעצם עלות הבנייה, כמובן, לפי התקדמות קצב הבנייה, אתם מקבלים עדכון מאיתנו, וכל פעם תצטרכו להשלים עד סוף הבנייה. אחרי שהבנו מה אתם הולכים לקבל וכמה זה יעלה לכם, בואו ניגע בשאלות הכי נפוצות שיש. קודם כל ביטחונות. מה עם הכסף שלנו? האם הכסף שלנו מאובטח? בפרט כשאנחנו עושים עסקת נדל"ן בחו"ל. אז קודם כל, עד שאין לכם הערת אזהרה בטאבו, הכסף שלכם בנאמנות אצל עורך דין ישראלי. וברגע שהכסף משתחרר מהנאמנות, אתם מקבלים הערת אזהרה בטאבו, בדיוק כמו בישראל. כשאתם קונים דירה על הנייר, אתם מקבלים הערת אזהרה בטאבו שהנכס הולך להירשם על שמכם. בקפריסין זה עובד בדיוק אותו דבר. וזה המודל הכי בטוח שיש. בואו נדבר על התשואות. השאלה הנשאלת זה מי אמר שאנחנו נקבל את התשואה שאתה מדבר עליו. אז קודם כל אתם נכנסים לפרויקט בשלב מאוד מאוד מוקדם. אתם נהנים ממינימום כניסה ומקסימום תשואה. אני אסביר לכם איך. יש לנו עליית ערך של הנכס, יש לנו שכירות חודשית, ויש לנו גם את העלייה של המטבע שדיברנו לפני זה. בואו נדבר מספרית. יש לנו 7% ערך עליית שנתית בקפריסין ב5 שנים האחרונות. יש לנו 8% תשואה שנתית בקפריסין מסחירות, וכמובן שווי הנכס בקנייה מול השווי כרגע. העסקה הזאת תביא לכם השבחת ערך שנתית של 7% על סך כל שווי הנכס.
תזרים מזומנים מניב, שזה משהו מאוד מאוד חשוב בעסקת נדל"ן. הכנסות של לפחות 800 יורו בחודש שכירות, תביא לכם תזרים מזומנים חיובי כל חודש. וכמובן, קפיצת שווי מיידית. קניתם היום במחיר X, כשתקבלו את המפתח, כבר הרווחתם. וכמובן, אנחנו מדברים על נקודת פתיחה מאוד מאוד אפשרית. השקעה של 170,000 ש"ח בלבד, כולל המע"מ. אז למה להיכנס דווקא עכשיו? כרגע אתם קונים את הנכס במחיר פריסייל, הוא מחיר מאוד מאוד זול ביחס למה שהנכס הולך להיות. זאת אומרת שמהרגע הראשון שקניתם את הנכס, הרווחתם. עכשיו בואו נדבר על המיסוי. אם אתם בעלי עסקים, כמובן אתם יכולים לפתוח חברה, יש לכם מס חברות מופחת. אם אתם אנשים פרטיים, כמובן שאתם מחויבים במע"מ ומס בישראל. למי ההשקעה הזאת מתאימה? ההשקעה הזאת מתאימה לאנשים שיש להם הון עצמי, ואני מדגיש, הון עצמי, לא כסף ממונף, של לפחות 170,000 ש"ח. אם אין לכם את הסכום הזה, הכל בסדר. אני מאמין שבעוד כמה שנים יהיה לנו עוד פרויקט. זה יכול להתאים לאנשים שמחפשים אפיק השקעה נוסף, גם אם יש לכם כבר נדל"ן בחול, גם אם אין לכם נדל"ן בחול, גם אם חשבתם על נדל"ן בחול, זה יכול להתאים. אם אתם כבר משקיעים במניות, בקריפטו, זה הזמן גם לחשוב על שוק הנדל"ן. בתחילת הסרטון הבטחתי לכם מתנה, אז אם אתם רואים את זה מעכשיו, מזל טוב. רק למי שמגיע דרך הסרטון הזה, אני מעניק לו 3 בונוסים. הבונוס הראשון, אתה מקבל פגישת אפיון איתי 1 על 1, לראות את המפה הכלכלית, לראות איך אתם נכנסים להשקעה הזאת. כל זה במתנה. בנוסף, אתם מקבלים ממני 1,500 יורו הנחה על הדירה שבחרתם. בנוסף, הבונוס השלישי והאחרון, אתם מקבלים ממני טיסה בחינם לקפריסין. אז לסיכום, הזמן הכי טוב להשקיע בנדל"ן זה אתמול. הזמן השני הכי טוב זה עכשיו. אז תשאירו לי פה פרטים, תגידו לי שהגעתם דרך הסרטון הזה, וכל 3 ההטבות האלה אצלכם. בהצלחה.